אז מה, זו, מה הפלגת הזאת? אמר להם, אמר להם, אני אדביר לכם כמעט הרבי. כתוב, מדבר משה, עיני כל קהל ישראל, דברי השירה הזאת עתומה, ברור שהוא אמר, עד שנגמרו, נכון? עד הסוף. מה, הוא נעצר באמצע? היה פרסומות? מה, לא? עתומה. אז ברור שזה לא דובר עד, עד דברי השירה הזאת. איזה על מה מדובר עד? עם ישראל. כלומר, הוא דיבר, אמר את השירה הזאת עוד פעם, עוד פעם, ועוד פעם, עד שכולם נתמימים וחזרו כולם בתשובה ונגיעים בלב אחד. אז זה, שזה התעלפתי. איזה יופי הפירוש הזה. פרשת ניצבים בילך, תפשים פי דלת. דלת. שיעור בעברית. איתכם עוברים למצב המטרה עד תחילת השיעור. כאשר איתכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישור על חמש. איזה משפחה? איתכם עוברים כרגע לשיעור. בסיום, בסיום הקר. לא, לא. לא, אתה צריך להגיד את זה, אבל אני עושה לא. רגע, זה הרב רבונם עם הרב זיודה הקדוש. אתה תשמע משהו, אתה יכול... קנתם. אתה תשמע משהו. אבי נפטר, שבוע. שבוע? כן. שבוע, שבת האחרונה. דבר השמיים. כן. הוא גדל בעצמי. איך הוא לא? דוידסקו. דוידסקו? וואו. וואו. זה מהיר שונה. כן. וואו. השיעור לילוי נשמת אבא שלך, איך? דניאל בן בנימין. דניאל בן בנימין, שיהיה לו לילוי נשמת. היה שם הנשמה, תגיע מעלה מעלה, יש לו זכות שישאיר ילדים חשובים ושיהיה מליץ יושר, יגיע למעלה, אבל לא ישכח מפה. שיהיה מליץ יושר על הילדים ועל כל עם ישראל. לא, שיגיע למעלה, למעלה, במקום טוב. היה אחד שהלך לרב, משהו מהימים האלה, משהו מהימים האלה. ואמר, ועשה לו איזה טובה, אז הוא ביקש ברכה, אז אמר, תגיע על גיהינום. זה אחרי שאני אעשה לך את הטובה הזאת, תגיע לגיהנום. זה היה משהו מהנוסח, משהו מהחלבן או... משהו מחכמי הדור הזה. אז הוא אמר, כן, אני רואה שאתה מקפיד עליי, אתה נבהלת. לא, זה בסדר. מי שמגיע לגיהנום, זה בדיוק הדרגה כמי שנכנס לגן עדן. מי שמגיע לגיהנום יודע שהוא ייכנס גם לגן עדן. הבעיה היא אלה שלא מגיע להם להגיע לגיהנום. נכון. אז לכן, ברכתי אותך שתגיע לגיהנום. כמה הסיפור של רב עקיבא? וואו, כמה הסיפור של רב עקיבא שדאג למויסר הזה? הוא הגיע לגיהנום, זה הסיפור. אוקיי. דוידסקו? כן. אבל, לא, איך הוא לסבא שלך קורא? בנימין. אתה יודע איפה הוא גר בעדלית? אתה יודע את ה... אתה מפה שם? אתה מפה? טוב המייסדים נראה לי שם בקצה למעלה. יש את העלייה הזאת. כן, כן. העלייה. זה אחד מהבתים מצד ימין. נכון. וזה חזר? טוב. אז זה, או, או. הבתים העליונים. אתה עם המקל, אני מפחד ממך. אני חייב לכבד אותך. אז רגע, אז יש לך בעצם? באיזה שנה הוא עבר יצא? לא, זה לא כזה עניין של כבוד, יותר עניין של פחד, שאני מפחד ממך, שלא תרביץ או משהו. זהו, מסוכן. מסוכן. יש לו שתי מקלות. קבוע. אוקיי, רבותיי, נתחיל עוד מעט, היום אין לי שעתיים. תפי, קח לך את הזמן, בן. כן. למה? טוב, זה האזור. הוא חנך אותם כולם, כל הפוליטיקה, הוגים אלו. מה שאמרת, עד תומם... גדל שמעת חקלאות וכל זה? היה. כי הם היו עיקרים. היה, אני קורא אותך לסדר. לא מדבר. לא, רבותיי. אטומם, מה שאמרת אטומם, אומר אטומם שאנחנו, זה לא על התורה, אנחנו נהיה תמימים. אנחנו נהיה תמימים. כן, הכניס במעט שישלים אותנו. אז אמר, לפעמים צדיקים אמרו איזה מילה, ואתם מבינים את העומק. עכשיו שמעתי מישהו, זה היה, מישהו, אני יודע מי זה היה, היה הרב מסתמה, שהיה עוד בסתמה לפני השואה, היה פעם איזה שבת שלא היה, הרי היה לו ישיבה עם תלמידים, אבל לא היה סתם אדמו"ר, היה רב חוסק ועוד שעות. היה איזה שבת שלא היה שם, אה? איך קראו לו? איך מקרא? זה לא רבי יואל. כן, רבי יואל. היה הרי מסעת אומרים, אומרים רבי יואל. זה אחד איך? אתה יודע, ככה מסופר, שהרי מסעת היה תר צדיק ב' והיה בארץ.
תרש צדיק בתאי בארץ. 1932. אחרי זה הוא חזר וחזר לפה אחרי השואה, אבל היה בארץ. אומרים, זה דווקא משהו, יש מקור על זה, אבל אומרים שרב קוק רצה לבקר אותו. איפה? רצה לתת לו בארץ, רצה לתת לו. וזה דווקא קומפלומנט לרב מסעתנו, כי שהרב קוק, הוא היה רב העיר, והיה יותר מבוגר 20 שנה פלוס מהרב, בדרך כלל היו באים לבקר אותו, הוא החזיר בקור גומלין. אבל הרב מסעתנו ידע שהוא לא יבוא אליו, זה קומפלומנט לרב מסעתנו שהרב קוק רצה לבקר אותו. והרב לא רצה, אמר, אני חושב שישפיע עליי. מה נהיה, מה? מה זאת אומרת? הוא ידע שאם ייכנס לוויכוחים יהיה לו בעיה. הוא רוצה, לפעמים בן אדם רוצה בראש שלו. הוא השם מאיר לו שהוא צריך להחזיק ככה. יש דבר כזה. לא משנה, כי באמת צריך מי שצועק. רגע, אני רוצה להבין, שבזמן שהרב קוק היה בארצות הברית... לא. רב סתנו היה בארץ, סתיו רשת הדגבית. הוא חזר אחרי זה לסתנו, הוא ביקר בארץ. מה שינוי הגישה בעצם ביניהם? זה דבר מאוד פשוט, אבל אתה לא רוצה להיכנס לזה, זה שאתה נכנס... הרב קוק ראה בציונות, או בכל מה שקרה, אז התחלת את הגאולה? והוא היה בשבילו זה... תשמע, יש מצב, דבר כזה, שהאדם דתי וחרדי יכול להסתכל כמה פושעים הם עושים מדינה, ואני צריך ללכת איתם, אבל יש גישה שאומרת, הקדוש ברוך הוא יש לו, יש לו את הדרכים שלו, הוא ידע מה יש לו לעשות. באמת רבי עקיבא יוסף שלזינגר, תדעי מי זה היה בקיר ו... זה שעשה את ה... תדעי מי זה... זה שעשה פתח תקווה וזה. והוא אמר בזמנו, אמר ברוח הקודש, הוא הלך, עשה בלגן בכל העולם של יקנו את כל השטחים של ארץ ישראל. אמר, והפריעו לו הרבנים. והוא אמר, אני רואה, זה הולך לפני ביאתם, שזה לא קשור למשיח, לעבור יהיה שלטון יהודי. ואם אנחנו נקנה את זה, אנחנו יכולים לעשות שזה יהיה שלטון יהודי דתי. אם לא יהיה לכם שכל, זה יהיה שלטון חילוני. ולא שמעו לו. לא רק שלא שמעו לו, הרבנים הפריעו לו גם. הסיפור עם זה של הגביר שנפל לתוך המכונת דפוס... מי נפל? היה סיפור עם הגביר שנפל לתוך המכונת דפוס, היה שם זה עם היואל איש או עם אבא של היואל? לא מכיר את הסיפור, מה היה? שהוא עשה מסיבה, עשו חתונה. נו. והם עשו שם תהרוגת של גברים ראשיים. ואז מסתמר, אני לא יודע אם זה האבא או... שמרים הרבה מסתמר זה רבי יוסף, זה הכל יש עוד רפואה שלנו. הוא בא להם ואמר להם, אם לא תפסיקו את זה, אתם חייבים להפסיק את התהרוגת הזאת. אתם יכולים לעשות הפרדה, זה לא צנוע, כל זה. והגביר הזה שהיה בעל החתונה, הוא גירש אותו משם. מה הוא היה? גירש אותו משם. אז הוא בא עוד פעם, ואז הוא אמר לי, ואלה שאמר לו, אם לא תפסיקו, אז אתה לא תגמור את שמותך. כנראה רבי יואל, כנראה. ואז אחרי החתונה, הודיעו לגביר הזה שהבית דפוס שלו שם, המכונה נתקעה. נתקעה, אז הוא הלך לתקן את זה, והוא הכניס את היד, נכנס פה ושם לזה, נפל פנימה והמכונה התחילה לעבוד. הוציאה אותו, אתה יודע איך. שם שם. מודפס. כנראה שם. לא, הוא הרב הראשון של סתנה, אבא שלו היה רב של סיגה, סבא רב של סיגה. סתנה הוא הראשון, לא זה הוא. אומרי הרב מסתנה זו. אוקיי. סתנה זה שם של עיר? עיר, הסבא שלי במקרה נולד בעיר סתנה. כל הדמורים הם... בעיר, עיר באירופה, כן. זה על שם סתמרי. סתמרי, סתמרי. אוקיי, אני רוצה, מה שאמרת עד תומם, עוד פעם השיעור לילוי נשמת, דניאל בן בימין, חמותי היורצייט שלה היום בלילה, תמר בת רבי ברוך, אמא של אשתי, ואבא שלי מחר בלילה, יקותיאל זאב בן עמרם נתן, והחפץ חיים זה גם מחר בלילה. עכשיו... היום יש לי עזרה, יש לי החבר החדש שלי, יש שכן טוב שלי, יש לי תגבורת. מי שיתחיל איתי, יש לי פה שומר. אוקיי, רבותיי, בזכות, ברשות הצדיק, הסבא גבריאל, ברשות ראש ישיבת אור החיים, רבי ירוחם, וכל הצדיקים שאני לא זוכר בשמות, ורבי דוד, לא? רבי עזרא, והמנהל, רבי יצחק כפה שלמה, והצרפתי, לא? המנכ"ל. אוקיי, אנחנו קצת, אין לי הרבה זמן,
על המילה של אטומם רציתי להגיד משהו. משהו, הרב במסעת מראיה, פעם שמעתי זה עכשיו, על אחד, היה תלמיד שלו, הוא היה הרב, הרב בבולטומור, הרב, נו, איך קראו לו, נו, איך קראו לזה, הרב טאוב. שספר אתכם פעם את הסיפור על הרב של, הרב, הרב של בנימינה עם הדיבוק, סיפרתי לכם פעם. אני אספר את זה עוד הפעם, אבל אחרי זה אני אספר את זה. תזכירו לי הדיבוק של בנימינה. תגידו לי הדיבוק של בנימינה, אני אספר לך משהו מעניין. אני הייתי יכול להכיר את הרב, את הרב בנימינה, כי בזמן האחרון היה גר בירושלים, אבל אני לא ראיתי אותו. אבל שמעתי זה מהנכד שלו. הוא, הרב בנימינה, היה לו אח. אח שלו היה רב בבולטומור. אני מכיר את הבית כנסת, לא הכרתי אותו. הוא היה תמיד שרב במסעת מאוד חכם. הרב מסתנו דיבר בטלפון איתו, למשל היה לו בעיות, מסכן לא ישיר ילדים, אבל היה לו בת שנפטרה אחרי השואה, והיה רבנית הזיווג שני, איתה לא הסתדרו, וסיפור שלא רוצה להאריך בזה, אז הוא היה מדבר עם התלמיד הזה בטלפון, הוא היה מעדכן אותו דברים שהגבאים היו, לא משנה, הוא היה חכם. היה איזה שבת שהרב מסתנו לא היה בעיר בשבת בסתנו, ואמר לתלמידים, הוא רוצה לבחון אותם, אפשר, אתם יכולים לנסוע לאדמו"רים, השבת, כל אחד איפה שהוא רוצה. הוא רוצה לבחון אותם כל אחד, מה יש לו בראש. והתלמיד הזה, רב אמרום טוב, רב בולטומור אחר כך באמריקה, הוא נסע לקשו. קשו זה הסבא שלנו, היה רב שם, רב שול ברך, היה רב מקשו, אבל שם היו, קשו היה, זה היה עיר גדולה, אז הסבא נפטר בתו שין, אבל היה שם עוד היה הרבי מסטרופקף, שהוא הבן של הרבי משינבה, הרבי משינבה הוא בן של דברי חיים, היו שם הרדם ישלו, יש שם הרבה גדולים. אז הוא נסע לרבי מסטרופקף לשבת, לקשו. אחרי שבת, כשהרבי חזר, שאל את התלמיד הזה, רב אמרם טוב, מה ראית אצל הרבי מסטרופקף? הרב מסטרופקל היה מאוד כמו צדיקים שהשתדלו שלא יראו אצלם כלום. הכל היה תמיר ונעלם, גם העבודה ועבודת התפילה והתורה, גם כי כמעט לא דיבר. יותר כמו אדמו"רי רוז'ין, אפילו שהוא היה צאנז, שבצאנז זה לא היה בדיוק ככה. זה היה פרשת ראי. אז הרב שאל אותו מה היה, אומר, אין לי מה לספר משם, אני לא ראיתי כלום שם. התפילה, דברי תורה, משהו, אומר, אין לי מה להגיד, אני מתבייש, אין לי מה להגיד. בכל זאת, הוא לא אמר דברי תורה משהו? כן, אמר משהו, אני אגיד להרב מה שהוא אמר. אמר, ראי, תסתכל ותראה. אמר זה ביידיש יותר, תסתכל ותראה. אומר, אין מוכן למזומן, כאן מצוות עשה. אבל גם בשבילך עשיתי את זה. וגם בשבילך, וגם כל אלה מגיל 60 פלוס. כי אני מקובל, אז אני קם גם בשביל אנשים מגיל 60, לפי ההלכה רק צריך מגיל 70. בכל מקרה, אז זה אומר, ראי, תסתכל ותראה. אבל אומר, אני לא רואה, אני מסתכל, אני לא רואה. אז תסתכל טוב. זה הדבר תורה. זה מה שהוא אמר, דברי תורה. והוא צוחק. הוא מסתכל, התלהב, אמר, אני לא מאמין. יש היום אדמו"רים שיכולים להגיד דברים כאלה. אז אני הסברתי את זה, מה יש בעומק הזה, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. זה אולי תזכירו לי, אז אני כן אגיד משהו, איך שאני הסברתי את זה. בסדר, זה עריכות, אני לא רוצה לגלוש פה. אוקיי, תזכירו לי, אם אני אספיק, יש דיבוק בנימינה, ויש תסתכל טוב ותראה. מזה אני רוצה להגיע לרב קוק משהו, אבל כן, טוב. בינתיים אני חייב משהו מראש שנה, אם נספיק, אם תהיו ילדים טובים ותשמעו טוב, אני אספר לכם את הסיפור. המורה שלנו בחיידר היה אומר, אם אתם תשמעו טוב, תהיו, אני בסוף השיעור אספר סיפור. אז אוקיי, אז פה יש דבר, התחלתי לדבר על זה היום בהלכה אחרי התפילה, רבי יצחק עד על זה, כן? אמרתי שאני אמשיך בכולל. כן, כן. ובעצם התחלתי יותר בריחות אתמול במנחה לרבי המרכזי, אבל אני לא הגעתי סופית לזה. פה מישהו, אני לא זוכר, מישהו שאל אותי ביום שני.
אולי הראש ישיבה או שמישהו אחר, מישהו שאל שאלה, אני לא זוכר מי שאל את זה, מי ששאל את זה שירים יד. אני אמרתי פה שהטור מביא בראש שנה ראיה שאסור לצום בראש שנה. ממה הוא מביא ראיה? מהמדרש. שהמדרש ככה אומר, איפה זה פה? ומכאן, מה הלשון? ומכאן תשובה למתענין בראש שנה. פה ראיה שאסור לצום בראש שנה. מה הראיה? כי המדרש אומר, מי כעם ישראל שיודעת את אופייה של אלוקיה, מכיר את האופי של הקדוש ברוך הוא. שמע, אופי כביכול, שהוא טוב, הוא בסדר, אל תדאג. אל תכנס ללחץ מהיום המשפט. אם אתה רק עם, הוא אוהב את עמו ישראל, אם אנחנו רק משתדלים קצת, ככה פה ושם, אל תדאג, הכל בסדר. אל תכנס ללחץ. נכון? אוקיי. אז מכאן תשובה לאלה שצמים. למה? כי מה כתוב במדרש? אוכלים ושותים ושמחים בראש השנה. מה זה אומר שצמים? אוכלים הכוונה שצמים? אני לא יודע עברית. מה הכוונה אוכלים? צמים? אוכלים ושותים ושמחים. אז מה אתה אומר? מה אתה אומר צמים? אז מכאן מביא הטור ראיה שאסור לצום בראש השנה. מה המדרש? אוקיי. אז מישהו פה, אני לא יודע מי, שאל אותי, לא זכר מי, ובזכותו עליתי, בזכותו, כי זה עשה לי באמת בלגן בראש, עד ששם עזר לי שהגעתי למה, זה. שמה אתה צריך להביא מדרש כזה? יש פסוק. לכו, יאכלו מעדנים, ישתו ממתקים, ואל תעצבו, כי קדוש היום לאדוננו, כי חדוות השם. ומה עוזו? עם עוזכם. הגמרא מביא את זה ביום טוב, בביצה. מי שאל את זה? אתה שאלת את זה? לא, לא. מישהו פה שאל את זה. רגע, אתה מדבר על ראש השנה? ראש השנה? בשלוש רגלים זה... זה ברור שאסור לצום. ברוך אתה, למה היה ספק? היה אנשים שהיו צמים בראש השנה? היה אנשים. אתה רואה שהטור מביא את זה. היו אנשים שהבינו, ראש השנה זה לא כמו שאר החגים. זה יום דין בכל זאת. לא, ערב ראש השנה יש עניין לצום. הפוך, זה מובא בהלכה שצריך לצום. היום מקילים קצת, אבל בהלכה מובא שצריך לצום. דור חלש. כן, כן, עד חצות היום. אבל היום זה קצת מקילים, אבל לא משנה, יש הרבה שצמים. אוקיי, מי שאל את זה? מישהו שאל את זה פה. מישהו עשה לי בלגן בראש. צדיק נסתר. מישהו שאל אותי, יכול להיות המנהל, רבי יצחק? לא רבי, יכול להיות שיצחק שאל את זה? לא רבי יצחק, יצחק יכול להיות... חכם יצחק. חכם יצחק, הוא אומר זה לא רבי, חכם. אוקיי. הגאון המקובל. אוקיי, הוא אומר ינקל מיל רב אדרן, עכשיו נכבד את הגאון הצדיק הכהן. אני לא כהן, וגאון אתה כן? אוקיי, בכל מקרה, אז זה עשה לי באמת בלגן בראש. עד שהשם עזר לי שהתחלתי להבין קצת. למה הטור לא מביא משהו יותר חזק? כי כמו שדיברנו, המדרש זה לא מחייב הלכתי. אין למדים מן האגדה. כן, מה שדיברנו על זה, על העניין של אין למדים מן האגדה. ופה יש לנו פסוק, ויש לנו גמרא גם. כי הגמרא בפרק יום טוב, במסכת ביצה, מה כתוב שם? לא כתוב שם? אז כתוב שם בפירוש, מה הסיפור שהיה שם? שרבי אליעזר שהיה חריף מדת הגבורה כזה, רבי אליעזר, והוא דורש בשבילו מה זה אוכל ולשתות. רבי אליעזר יושב ודורש כל היום כולו. ראש השנה זה צריך לאכול, דרשות בהלכה והגדה, ומתחילים אנשים לקום, ללכת לסעודה, כמה אפשר? אתה כבר עשית לנו חור בראש פה, עם כל הדרשות שלך. ואז מה? אם קאט... מסכת ביצה, בוא נסתכל בפנים, אותיות מחכימות. איפה יש פה מסכת ביצה? פרק יום טוב. זה אליעזר מ... פרק ג' אוקיי, תסתכלו, איזה גמרא ידועה.
מה כתוב פה? משקפיים שלך. מה כתוב פה? תנו רבנן, מעשה ברבי אליעזר, מעשה, סיפור, תשמעו סיפור, שהיה יושב ודורש כל היום כולו. רואים בהמשך, זה לא כתוב שזה היה פה בראש שנה, אבל מזה שמצטט את הפסוק אחר כך, לכו יאכלו מהשמנים, משמע שזה בראש שנה. בהלכות יום טוב, יצתה, הוא דורש הלכות, לא דיבר איזה משהו ראש השנה על יום הדין, להלחיץ את האנשים, הלכות, הלכות יום טוב. ויצא קט ראשונה לאכול, אמר הללו בעלי פצין, חביות גדולות, הם הכינו להם חביות גדולות של יין לשתות, לכן הם צריכים, הם לא יכולים לשמוע את השיעור, כי זה בל תשחית. מה יעשו עם היין הזה? הכינו, לפיכך, ואחרי זה קט שנייה, אמר הללו בעלי חביות, לא כאלה, אלה חביות, בעלי חביות, זה יותר קטנות. קט שלישית, אמר הללו בעלי קדין, הם לא הכינו הרבה, הם הכינו קדין. קט רביעית, אמר הללו בעלי לגינין, קט חמישית, אמר הללו בעלי כוסות, הם ישן. זה הם הכינו רק כוסות. התחילו קט שישית לצאת, אמר הללו בעלי מהרה, בעלי כללה. אז מסבירים, למה אלה שיצאו אחרונה, למה הוא קילל אותם יותר? כי אתה רואה שהרב נפגע כבר, הבית כנסת הולך להיות ריק, אתה צריך להיזהר. אלה הראשונים אלה. אתה רואה כבר שהרב יוצא פה עם בושות, שישאר פה לבד בבית הכנסת, אתה צריך להיזהר. מה? לא יהיה לו קדיש. לא יהיה לו קדיש. נכון? אז אין בעלי מהרה. אוקיי, עכשיו נתן עיניו בתלמידים, התלמידים שנשארו, הוא כבר היה כזה כועס, מסתכל על התלמידים, והם רואים אותו מסתכל כזה, לא כזה זה, התחילו פניהם משתנים, כנראה שכועס עליהם גם כי רוצה לקלל אותם פה. אמר להם, לא, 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 בניי לא לכם אני אומר, אני כועס אבל לא עליכם, אלא להללו שיצאו, אלה שיצאו, שמניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה. זה המשפט הזה, מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה, המרשל המקום מציין שהגמרא בשבת מצטט את זה גם כן על משהו אחר. שם על התפילה קורא לזה חיי שעה. כמו רבי שמעון שתורתו, תודה רבה, שתורתו אומנותו, אז הוא אומר, אתה לומד, זה חיי עולם. אתה מפלל, על מה אתה מפלל? על הדברים שלך. אני רוצה לחיות, אני רוצה פרנסה, אז מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה. האמת היא שאני חושב שזה כתוב במקום שלישי בגמרא גם כן, גם כן רבי שמעון, שהוא יצא מהמערה פעם הראשונה, והוא ראה אנשים עובדים, אז הוא גם אומר, אז הוא גם אמר את המשפט הזה, אני חושב, מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה. בכל מקרה, ככה אמר, בשעת פטירתן, מתי שסיים את השיעור, אמר להם, עכשיו מותר לכם ללכת לאכול. אמר, ציטט להם את הפסוק שכתוב בנחמיה על ראש שנה, שמזה ראיה שזה היה ראש שנה, לכו, יאכלו משמנים ושתו ממתקים ושלחו מנות. לא מספיק שאתה אוכל. אומר הרמב"ם, מי שלא נותן, מי שלא דואג לאורחים, זה לא שמחת החג, זה שמחת הכרס. ושלחו מנות לנכון לו, למי שלא הכין, למה? כי קדוש היום לאדוננו. נו, אז כי קדוש צריך לאכול ולשתות, לא. שקדוש צריך גם לאכול ולשתות. ואל תעצבו, לא להיות בעצבות, אפילו שזה יום דין. למה? כי חדוות השם עם עוזכם. מה הכוח שלכם לזכות בדין זה לא לחץ. חדוות השם, שמחה של מצוות. אוקיי, ככה כתוב פה בגמרא. אז הגמרא אומרת, אמר, שמניחים חיי עולם ועוסקים חיי שעה. מה זה חיי שעה? לאכול בחג זה חיי שעה, זה מצווה. והשמחת יום טוב מצווה היא. עונה הגמרא, רבי אליעזר לתמי, ואמר שמחת יום טוב רשות. רבי אליעזר לא סובר שחייבים סעודה בחג. בשבת כן מותר. למה בשבת מותר? שבת לומדים משלוש היום שצריך שלוש סעודות. אבל בפשטות בחגים לא חייבים שלוש סעודות בפשטות. ולכן אין חיוב של סעודה, יש חיוב של שמחה. וזה מחלוקת. רבי אליעזר אומר, שמחת יום טוב רשות, דתניא, רבי אליעזר אומר, אין לו לאדם ביום טוב, אלא או אוכל ושותה כל היום, או יושב ושונה. אחד מהשניים, תחליט. או אתה לומד, תלמד.
או אתה תאכל, תאכל כל היום. אם הוא לומד, הוא לא אוכל. אז אני אסביר את זה, זה לא כזה פשטות, אבל... מה ההיגיון של רבי? אז אני אסביר לך מה זה. רבי ישוע אומר, רבי ישוע חולק. אומר, מה פתאום? חצי עולה. חלקהו, כמו שאנחנו אומרים. חלקהו, חצי לשם וחצי לכם. אז היה הצמח צדיק הרב הראשון מוויז'ניץ, היה פעם בשבועות, שדווקא על שבועות כתוב, כולל ממודו בצרד בעניינם עליכם. גם רבי לזה מודה. אז היה פעם אחרי התפילה הנעימה, אמר רבותיי, את החצי לכם עשינו כבר. עכשיו נעשה חצי לשם לשם שמיים, כי יש מצווה לאכול. בכל מקרה, חצי לשם ברז לכם. אמר רבי יוחנן, ושניהם גם רבי לזה וגם רבי ישוע, מקרא אחד הרשו. אותו פסוק, הוא מפרש את זה ככה והוא ככה. איך? כתוב אחד אומר, עצרת השם אלוקיך. מה זה לשם אלוקיך? שצריך ללמוד ולהתפלל. וכתוב אחד אומר, עצרת תהיה לכם. מה זה לכם? לאכול ולשתות. הכיצד? רבי אליעזר סבר, או כולו לשם או כולו לכם. תחליט. זה אתה תחליט. אתה תחליט. רבי ישוע, ורבי ישוע סובר לא. סובר מה פתאום? חלקהו. חצי לשם וחצי לכם. באמת, כמו שאומר הרב מרדיצ'ב, קודש לכם, שלכם גם יהיה קודש. כמו שרשי מסביר מה זה נשמה יתרה, שיכול לאכול הרבה. כי הכוונה, אכילה של שבת, אכילה של שבת זה קדוש. אוקיי, מה אני רוצה להגיע פה? אני רוצה להגיע פה ככה. באמת הוא שאל הצדיק רבי... שלומי. רבי שלומי. בלי הריבי. אה? עוד לא הגענו לדרגה של ריבי. לא ריבי, אוקיי. לאט לאט. אז מה הוא שואל? מה הוא שואל? הוא שואל למה באמת, מה ההיגיון של רבי אליעזר? ואם אני רוצה לאכול, אני צריך כל היום לאכול? הפירוש הוא ככה. רבי אליעזר אומר, זה לא הכוונה זה. העומק של רבי אליעזר זה ככה. אתה צריך לשמוח ולהיות קדוש במצב רוח מרומם בחג. יש אחד שעושה את זה, שהתפילה זה מה שעושה לו את זה. אז הוא לא צריך לאכול. יש אחד שהאוכל זה מה שעושה לו. הוא צריך לאכול. הוא בלבד שישמח. רבי ישוע אומר... רגע, אז הוא לא צריך להתפלל לפי זה? לא להתפלל, להתפלל כן, אבל הכוונה... זה לא הכוונה להתפלל. לפי רבי אליעזר? כן. הכוונה הוא לא חייב שיעורים, אם השיעורים לא עושה לו טוב, הוא אחד שהוא לא בנוי, אחד שלא בנוי לשיעורים. לא, להתפלל חייב, זה לא הכוונה להתפלל. בכל מקרה, רב ישוע אומר, זה לא הולך לפי קריזות, זה לא הולך, זה לא אתה תחליט, אנחנו מחליטים בשבילך. 50-50, חצי לשם וחצי לכם. רב אליעזר אומר, מה שעושה לך טוב. אז באמת רב אליעזר דרש, רב אליעזר גם מבין שיש אנשים שבשבילהם השמחה זה האוכל. אבל רב אליעזר דורש מהתלמידים שלו, זה, בשביל זה, זה מה שהשקעתי בכם? שזה השמחה שלכם, אוכל, שוורמה וזה? אני רוצה שהשמחה שלכם יהיה, השמחה שלכם יהיה רב חיים, רמב״ם, קדושת לוי. בכל מקרה, יש פה קושיה. יש פה קושיה גדולה. הקושיה היא ככה. איך פתאום רב אליעזר שהוא אומר, לא צריך בעצם בכלל לאכול, מי שעושה לו שמחה, לימוד התורה, לא צריך זה. איך פתאום אותו רבי אליעזר, פתאום הוא מצטט את הפסוק. הרב אליעזר יש לו גם כבעיה, יש פסוק בתנ״ך שכן כתוב שצריך לאכול. איך הוא יסתדר עם זה? זה השם העיר לי, זה משהו, חידוש לא ראיתי זה, אבל אחד פה עשה לי את הזה והשם העיר לי את זה. הוא מסתדר פה ככה. הרי יש כן פסוק שצריך, זה הפסוק בתנ״ך, לכו יאכלו מעדנים ישתו ממתקים. אז כנראה הוא רב אליעזר מפרש את הפסוק כי הם בכו שם, כתוב בתנ״ך הם בכו. למה בכו? דיברנו אתמול, התווכחתי קצת עם הרב מזוז, ופשטות בפסוק נראה שמה שבכו, שם כתוב שנכנסו לבית שני במאי עזרא וזה, חלק מהקהל בכו וחלק מהקהל שמחו, היה קולות של בכי, קולות של שמחה, זה היה בראש השנה. ופשטות נראה בכתובים שהזקנים שהכירו עוד את הבית ראשון, אמר, זה בית המקדש. לזה חיכינו, כמו שהרב מסרפה אומר, חיכינו לגאולה הזאת. הצעירים שלא ידעו מכלום, ברוך השם, זכינו לבית המקדש. לאחור הזה נראה ככה. אני לא אמרתי את זה, אני הכרתי את זה גם כן, אז הרב מזוז תיקן אותי.
אמרתי לרב מזוז, אני יודע גם כן, זה הפשוט של הכתובים, אבל אני בשביל הקטע בחרתי במהלך של רב סעדיה הגאון, שהמפרשים גם מביאים את זה. שגדול לכבוד הבית הזה האחרון מן הראשון? לא, לא קשור. לא, לא, בסדר. זה מה שחגי אומר. מה? גדול יהיה... אה, כן, כן. אז הוא לא דיבר על הבית הזה של תנאיו. זה מה שהם לא... נכון. אבל באמת הסבא שלי, רב שאול ברכה, רב מיקה, שהוא הולך במהלך שלישי, ויש עוד כאלה כנראה שהולכים עם זה, שהם בחרו... גם מה שאמרנו בפשטות, מה שנראה בכתובים, זה היה בחייה חד פעמית. זה לא שבכל ראש השנה צריך לבכות. אז בחרו על המצב שראו שזה הבית המקדש שחיכינו. אבל מה שאני מדבר על זה, מה שהסבא מביא את זה, ועוד ספרים שמדברים על זה, שהם הגיעו, עשו חשבון נפש. אוקיי, חזרנו. חזרנו, היינו 70 שנה בגלות, חזרנו, ברוך השם. אבל בואו נעשה חשבון נפש שלא נצטרך ללכת לגלות עד הפעם. בואו נעשה טיפול שורש. מה היה הבעיה שלנו? כי עבדנו עבודה זרה, אז צריך לתקן את זה, צריך לעקור את היצר לעבודה זרה. אז בחו. אז אמר למזרה, הכל בסדר, לא עכשיו, זה חג עכשיו. צריך לבכות, הכל בסדר, לחזור בתשובה, אבל לא עכשיו. אז אחרי זה היה סוכות, כתוב שם הכל הזה, אני לא רוצה להאריך בזה עכשיו. אחרי סוכות באמת עשו עצרת גדול, עשו עצרת גדולה, וזה, ואז עקרו את היצר של עבודה זרה. אז לפי שני המלכים האלה, הבכי היה חד פעמי. לא שכל ראש השנה היו בוכים. פה ספציפי. אבל יש כן מלך שלישי שזה היה באופן קבוע. הרב סעדיה הגאון מביא את זה גם כן. המפרשים מביאים את זה. שמה שאנחנו רואים פה בטור, אנחנו רואים... מה שאנחנו רואים פה בטור, שהיו כאלה שהיו צמים בראש השנה, כן? והטור אומר שזה לא נכון. עד היום, עד הזמן האחרון, זה עוד היו אנשים שהיו צמים בראש השנה. כתוב אפילו שמי שרוצה להפסיק לצום, הוא צריך לעשות התרת נדרים. היו אנשים כאלה. ואז רב סעדיה הגאון מביא את זה שעוד אז בימי עזרא היו אנשים כאלה. תמיד היו אנשים כאלה שצמים בראש השנה, ועזרא מתווכח איתם, והוא אומר להם שזה לא נכון. זה חג היום, זה לא שייך לצום. אבל היו אנשים גם אז. בכל מקרה, מה שאני רוצה להגיד, אז מה באמת, באמת, מה לחור הנביא בפירוש אומר שזה לא נכון, כן? עכשיו, אבל מה באמת יעשה רבי, מה יעשה רבי אליעזר עם הפסוק הזה? אמרנו, שאומר, רבי אליעזר אומר, יש פסוק, איך אני אומר שלא צריך לאכול, פה כתוב שכן צריך לאכול, הוא יכול להגיד, הכוונה היא בעיקר אל תעצבו. כי הנביא אמר להם את זה מכיוון שבחו. אמר להם, לכו תאכלו שוורמה, לא יודע מה, והעיקר לא להיות בעצבות. אבל זה לא ראיה מזה, יכול... לא, ראיה מזה, מה, הם חייבים לעשות קידוש? קידוש זה משהו אחר, אבל... קידוש בעצומות, תסביר לי. לא, קידוש, אתה שואל שאלה טובה. אם הוא לא אוכל, הוא לא יכול לעשות קידוש. אתה שואל שאלה טובה, אז הוא לא עושה קידוש, הוא עשה קידוש בלילה. בלילה ראש השנה הוא עשה קידוש, לא? הוא לא צריך לעשות קידוש ביום. אם הוא אוכל, הוא צריך לעשות קידוש. שלא אוכל, לא צריך לקדש. בלילה, בלילה הוא אכל, בסדר, בלילה הוא אכל. לא בעיה, הוא עושה קידוש בלילה. הוא יכול לקדש ולתת למישהו אחר לאכול? הוא לא חייב לעשות קידוש ביום אם הוא לא אוכל. זה לא בעיה. טוב, בכל מקרה, מה שאני רוצה להגיד... היה מהלך כזה שזה יום... הרי אנחנו נראה בהמשך בטור גם כן, יש מחלוקת, וזה נפסק שלא אומרים, גם הספרדים, גם אשכנזים, אף אחד לא אומר בתפילה, בראש שנה וכיפור, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. אבל יש דעה שצריך להגיד ככה. למעשה פוסקים שזה לא בדיוק חג של שמחה. למה? כי זה יום דין, כי זה ימי דין, ימים הנוראים. מה? לא, כי זה ימים הנוראים, למה לא אומרים הלל? זה ימים הנוראים. אנחנו עושים פשרה, לא אומרים הלל, אבל לא אומרים מועדים לשמחה, אבל כן חוגגים. אבל היה מלאך כזה שצמים. שנה טובה. כן, לא משנה. כן. טוב, בקיצור, בוא עכשיו, רבי אליעזר מסתדר עם הפסוק, בסדר, רבי אליעזר יסתדר עם הפסוק, אבל יש לנו משהו אחר, בוא נעזוב את הפסוק, הגמרא בפירוש מדבר על ראש השנה, הגמרא, מה הגמרא שאלה? הגמרא שואל איך הוא קורא לזה חיי שעה, מתי שזה מצווה, כן?
מה הגמרא אומרת? רבי אליעזר לשיטתו, שהוא אומר שלא חייבים בכל חג, לא חייבים לאכול. אם התורה משמחת אותו, לא צריך לאכול בכלל. אז מה אתה אומר? אז מה אתה רואה? שרבי אליעזר גם בראש השנה, כמו גם בכל החגים, אומר שלא צריך לאכול. ורבי ישוע, אתה רואה בפירוש מהגמרא, שרבי ישוע אומר את זה גם בראש השנה שצריכים לאכול. אז הגמרא מפורשת שצריך לאכול בראש השנה. אז למה הטור צריך להביא את הפסוק? למה צריך להביא את המדרש? גמרא מפורשת. גמרא מפורשת שרבי ישוע שסובר שצריך לאכול וככה זה הלכה, זה לא רק בשלוש רגלים, גם בראש השנה. התירוץ הוא ככה, אני אגיד לך. אני אגיד לך מה. יש פה שאלה אחרת. שואלים המפרשים על רבי אליעזר. רבי אליעזר אומר שלא צריך לאכול בכלל. איך פתאום לתלמידים הטובים, אחרי השיעור, בערב, הוא דרש כל היום. לקראת הערב, לקראת הלילה השנייה, אוקיי, בימי עזרא, זה עדיין לא היה יומיים ראש שנה. מתי שהפסוק נאמר, זה עדיין לא היה יומיים ראש שנה. אבל מתי שרבי אליעזר ציטט את הפסוק, זה כבר היה יומיים ראש שנה, כן? נכון. אז מה רבי אליעזר אומר להם? ואתה, לכו יאכלו מדענים שתו ממתקים. רגע, רבי אליעזר, מה קרה לך? אתה אמר שלא צריך לאכול. איך פתאום אתה מצטט את הפסוק, לכו יאכלו מדענים ושתו ממתקים, מה קרה לך? אז יש כמה תירוצים, המרשה ועוד. אחד התירוצים שהמרשה אומר, נכון? וזה העניין הוא בוודאי, רבי אליעזר גם אומר, שאם אחד לא עושה לו טוב השיעור, בוודאי שצריך לאכול. הוא רק דורש מהתלמידים שלו משהו אחר. אבל בסדר, יש פה ילדים טובים כל היום דברי תורה. אבל עכשיו בערב, בליל השני של ראש השנה, חוזרים הביתה, בוודאי שצריכים לאכול. ועוד יותר עמוק, אומר המרשה, אני עושה שילוב של כמה תירוצים. עוד יותר עמוק. אני אומר את זה בתוספת ביור, זה לא כתוב ממש הדברים האלה, מה שאני אגיד, אבל זה הביור של המרשה. עוד יותר עמוק. ברגע, אנחנו יודעים, היומיים של ראש השנה זה יום האריכתא. זה כמו יום אחד. זה מתבטא לגבי כל מיני הלכות. זה כמו יום אחד. עכשיו, נגיד, עיקר הסעודה של החג, מתי זה? ביום או בלילה? בלילה. לא, ביום. לפי ההלכה, צריך גם בלילה, אבל עיקר הסעודה זה ביום. זה גם בשבת. הסעודה המרכזית זה ביום. מה? נכון, נכון. בשבת לדעתי זה בלילה. לא, לא, לא. בלילה אתה עושה את הקידוש היום. לא, עיקר הקידוש זה בלילה, ועיקר הסעודה זה ביום. לא. לא שלא צריך, צריך, אבל המרכזי. לא, התכוונתי לקידוש. לא, הקידוש המרכזי זה בלילה, הסעודה המרכזית זה ביום. זה לא משנה, זה לא משנה, צריך לקדש גם בלילה גם ביום, צריך לאכול גם ביום גם בלילה, אבל אם אין לו, לא משנה. טוב, עכשיו ככה, אז מה קורה? עכשיו הוא יגיד, אוקיי, אני צם בראש השנה, אבל אכלתי אתמול בלילה. לא, אתה לא יצאת, כי עיקר הסעודה זה ביום. אבל עכשיו, בלילה השנייה, זה מה שאני מביא מהמרשה, הוא לא אומר את זה בפירוש. לילה השנייה, אם זה יום האריכתא, זה כבר כמו היום. ברגע שהתחיל היום בבוקר, וזה מתחיל, ממשיך להיות יום האריכתא, זה כבר יום עכשיו. אז אני יכול לצאת את הסעודה גם לדברי רבי יהושע עם הלילה השנייה של ראש השנה. נכון, עם הלילה הראשונה לא יצאתי ידי חובתי, כי זה היה לילה, אבל עם הלילה השנייה, שזה ההמשך של היום, אני כן יכול לצאת ידי חובה. אז פה יסתדרו רבי אליעזר ורבי יהושע בראש השנה. כי גם רבי אליעזר שאומר שלא צריך סעודה, אבל פה הוא יגיד שכן צריך, למה? כי דרשנו כבר ביום, אבל מה עכשיו בלילה אין דרשות? אז עכשיו צריך סעודה. וגם רבי יהושע שאומר תמיד שחצי לשם וחצי לכם, לא, בראש שנה לא חייב. אם הוא לא רוצה לעשות סעודה, הוא יכול לעשות ידי חובה, וזה שיעשה בלילה. יוצא שדווקא בראש שנה יסתדרו, יש פה הבנה בין רבי אליעזר לרבי יהושע. ואם כן, מהגמרא באמת לא ראה. כי מהגמרא לא ראה שחייב, שאסור לצום בראש שנה. אני לא צם, אני אכלתי בלילה השנייה. אני לא צם. אבל אדם שעובר את מחצית היום, הוא נחשב כצם. בסדר. פה המרשה אומר שאפשר, אתה מדבר כללי בשבת וחג, אבל פה בעניין של ראש השנה, אתה מדבר על הלכות שנפסקו היום, אבל זה לא, במקורות זה לא ברור, אני אומר לך מרשה, זה לא, אתה אומר מה שנפסק לנו, אתה צודק,
אבל בעיקרון, אלה שרוצים לצום, יכולים להסתדר. כי מכיוון שזה יום האריכתא, אז אכלתי בלילה שנייה. אפשר, מי שרוצה להתעקש, בוא נגיד. אני בניתי איזה, השם העיר לי כמו כל החידושים שנותן לי, אבל זה בנוי על המרשה. בנוי על המרשה. כמובן שזה בתוספת ביור, אבל זה בנוי על המרשה. היסוד של זה זה מרשה, שמזה בניתי את זה. אוקיי. בקיצור, מה אני רוצה להגיד? זה מה שזה. אז אם אחד רוצה להתעקש, אנחנו לא צמים, בסדר? לא אנחנו. אבל מי שרוצה להתעקש ולצום, יכול להסתדר עם הפסוק, ויכול להסתדר עם הגמרא גם כן, כי אני אוכל בלילה, בלילה שנייה. אוקיי, לילה ראשונה זה לא מספיק, לילה שנייה שזה המשך מהיום. אז לכן, מזה זה לא ראיה שאסור לצום. לכן מביא הטור המדרש. המדרש כן מדבר על היום הראשון. למה? כי מה הוא אומר? כי מתי עיקר המשפט? מתי דין הקשיא? ביום הראשון. ועל זה אומר המדרש, עם ישראל לא בלחץ, ביום הראשון אוכלים ושתים ושמחים. בבוקר השני. ינקש גם בבוקר השני, בבוקר. מי אומר את זה? לא. מי אומר את זה? כן. מי אומר את זה? לא יודעתי בכלל, לא רוצה לשמוע, מה זה? מי אומר את זה? מה? לא יודע. רק ביום הראשון, לא לישן בו. לא, לא לישון זה קשור למזל, זה משהו אחר, זה לא קשור. זה ברור שזה, כן, כי זה לא קשור לדין, זה קשור למזל. בבוקר לפני התפילה אנחנו שותים בשביל שלא נכנס. שלא לרדם, כן, בואו. תסתכל בתפילה. מה? תסתכל בתפילה, תפילה של שחרית. תראה לי את זה בפנים. תראה, בשחרית של שחרית של יום שני, ירוקה יותר משחרית של יום ראשון, לעומת זאת ההפך במוסף. מוסף של יום שני קצר יותר. נו. למה? תראה לי את זה, אני לא יודע. מה קצר? אתה בכלל מדבר. מי אתה חושב? לא. אוקיי, צריך לראות את זה בפנים, ואז נראה. ופשוט כתוב שדין הקשיא זה היום הראשון. לא יודע מה שאתה אומר לי משהו, צריך לראות את זה בפנים וזה. ופשוט לא כתוב ככה, לא יודע. טוב, ונחזור לענייננו. לכן, המדרש כן מדבר מהיום הראשון. כי מתי הלחץ? אתם יודעים, בברסלב, באומן, מי שיהיה באומן פעם, האנשים הרציניים שם, רבי נחמן לא דיבר ביום הראשון. רבי נחמן לא נתן דברי תורה ביום הראשון של ראש השנה. למה? אמר ביום הראשון, זה הראש של כל השנה, אומר כל דיבור מיותר זה יכול להיות סכנה. הוא לא נתן דברי תורה, אולי אני אגיד משהו לא נכון, כי פוסקים לפי המילים מה שמדברים. האנשים הרציניים בברסלב לא מדברים בכלל יום הראשון. אז לכן, מה הלחץ? מתי הלחץ? הלחץ זה ביום הראשון. ואם המדרש אומר, אוכלים, אני לא לחוץ. אוכלים ושתים ושמחים, הכוונה ביום השני? לא, ביום הראשון הכוונה. לכן הוא מביא את הראיה מהמדרש הזה. כי ככה אתה יכול לשחק. תגיד הכוונה זה, הכוונה זה. אבל המדרש אומרים ברור שמדברים על יום הראשון, אוכלים ושתים ושמחים. ולא לומדים ושמחים. אוכלים ושתים ושמחים. אוכל שווארמה ושמח. אוקיי. הבנתם את הכל? הבנתם את כל המהלך? אוקיי, אתה באמת, אני רוצה שתראה לי, זה מעניין אותי, אבל זה... טוב, עוד הפעם, אני מדבר עוד הפעם, אני לא מדבר, אנחנו, ברור שאנחנו לא צמים, אנחנו לא צמים ולא זה. אני מדבר על אלה היו צמים. בכל התקופות של עם ישראל, היו אנשים יחידי סגולה שכן היו צמים. ומדברים עליהם, על אנשים שצמים, על האם... זה ממש נגד הלכה, או שזה לא ממש נגד הלכה? על זה דיברתי. לא דיברתי על... אנחנו ברור שאנחנו אוכלים. אין היום, אני לא יודע אם יש עוד היום אנשים כאלה. אבל היה משך התקופות תמיד היו אנשים יחידי סגולה שהצמנו. הלאה. אני, יש לי עוד 10 דקות, אבל אני, במקום להיכנס למשהו אחר, אספר את הסיפור. אספר את הסיפורים. הסיפור זה ככה. הסיפור... עד היום הוא שמעתי בכלל. הרב מבין ימינה. בסוף היה גר ברחוב במלכי ישראל. הייתי יכול לראות אותו, לא הלכתי לראות אותו. היה יהודי צדיק גדול. הוא גם היה תמיד של רבי מסאטמר, היה אח של הזה. שמעתי זה מהנכד שלו, כבר סיפרתי לכם את זה.
ואחרי שאני אספר לכם את זה, אתם תזכרו. אתם תזכרו, כדי ששמעתם... עוד שנה אני אספר לכם שוב. כן, כן, אני מפלל על זה. הוא גם עושה כבר כמה שנים. אני עושה תפילת... אני עושה תפילת הבדרן הזה, שלא יזכרו את הבדיחות, כך אני יכול לספר את זה עוד פעם. אבל לא משנה, אבל אני בטוח שאחד לא שמע את זה, בפרט הצדיק, ודאי שלא שמע, ואתה גם לא שמעת. גם אני לא שמעת. גם אתה, וגם יש כאלה ששמעו את זה כבר כמה פעמים. הוא צדיק ספרית, הוא לא צדיק. זה סיפור אמיתי, רבותיי, אני אומר לך, סיפור אמיתי. שחרר כבר. זה סיפור אמיתי, אבל לא סתם אמיתי. סיפור? אתם רוצים סיפור? זה, שמעתי את זה מהנכד שלו, שהוא גם כן רב בבולטימור, הוא היה במעשה. אמר לי בדיוק באיזה שנה זה היה, אבל זה בערך לפני 15 שנה זה היה הסיפור. בערך לפני 15 שנה. איך אומר הבדרן הזה באמריקה? אני פגשתי את הבן אדם הזה לפני 14 שנה. לא אומר, רגע, זה לא היה לפני 14 שנה, זה היה לפני 10 שנים. לא, רגע, מתי? זה היה אתמול, לא אומר. בקיצור, לא משנה. זה הסיפור היה באמת בערך לפני 15 שנה. הוא אומר, הביאו לסבא שלו בבי ימינה, או שזה היה בירושלים כבר אחר כך, ואחר כך שהיה גר בירושלים, הביאו לו איזה בחורה, שהיא הייתה בחורה חילונית מתל אביב, שמאלנית כזאת, והיא הייתה בחורה מוכשרת, פתאום השתגעה, ממש השתגעה, והלכו לכל הפסיכולוגים, הפסיכיאטרים, לא הצליחו. והם לא ראו את הבעיה גם. איפה אתה בורח? לא רוצה שתגעו בעדיבו. זה כמה זמן זה? זה שעה, שעתיים, לא יותר. כן, אתמול. בקיצור, וזה... בקיצור, הוא... כולם לא עלו על זה, זה משהו... עד שאיזה אנשים אמרו לה שכנראה שזה משהו מיסטי, משהו, איזה דיבוק, משהו, לפעמים אתה יודע שלא עולים על זה. היא פתאום השתגעה. רוח שטות נכנסה בה. כן, וממש היא הייתה בלימוד, היא הייתה מסוכנת ממש, ולא עלו על זה, מה זה? רבי יהודה פתאי כותב, מתי אתה לא עולה על זה, משמע שזה דיבוק. הדיבוק המקורי זה היה שראית שזה דיבוק, למה? לא, לרגע. הדיבוק המקורי ראית שזה דיבוק, למה? כי היו רואים שזה לא, שהוא לא מדבר מהפה. הפה סגור והוא מדבר. אבל היום אין התגלות אלוקית כזה שיראו את זה, אז זה מלובש כאילו שהוא מדבר. אבל הבינו שזה, אמרו להם שכנראה שזה דיבוק, פה זה לא רופאים. פה צריך איזה מקובל, איזה מישהו. אז הביאו אותה לרב הזה. והוא אמר לי, אני הייתי שם. הביא אותה, והיא הייתה מאוד... היו צריכים להחזיק אותה שני בריונים. יש לה כוח המון חזק. כן, אלה, כי יש לה שני נשמות, יש לה שתי נשמות. שני בריונים הביאו אותה, כי היא רצתה לברוח כל הזמן. הביא אותה, אומר, ואז היא באה עם האמא, זה כבר לא היה שייך, זה היה מצב בלתי נסבל. והאמא כזאת שמאלנית מתל אביב, ואומר, אז הסבא שלי מתחיל לדבר עם האמא. אומר, ממש רוח הקודש. אומר, איך קוראים לה? למד יוד, למד יוד טו. לא חסר משוגעים. השם ישמו, אז אומר, את משוגעת? שם כזה נותנים, בן אדם? אומר, אוקיי. ואני אעשה לה שינוי השם. אתם יודעים, בדרך כלל היום שעושים שינוי השם, לא עושים שינוי השם, מוסיפים שם, כי זה לא משחק לשנות שם. אבל במקרה כזה הוא כן רצה לשנות איזה שם מהשם משמו. אבל הוא אומר שעושים שינוי השם זה באמת מסוכן, כי כאילו נגמר החיים, וצריך פה... הרגע הזה זה מאוד מסוכן. לידה. כן, אומר, תיקחו... פה צריך לקחת סיכון, זה ריזיקה, יכול להיות שהיא גומרת את זה באותו רגע. אבל... אני מקווה שיהיה טוב. אתם מוכנים או לא? כן. תיקחו סיכון. הוא אומר שבפשטות, האמא לא הייתה צריכה להסכים. אז היה מצב כזה בלתי נסבל, שהאמא אמרה, אני מוכן הכל, זה לא שייך. ואז אמר, תשמעו, אבל זה לא רק השינוי שם. יש פה עוד משהו. הוא אומר, הסבא שלי לא הכיר אותה בכלל. זה רק היה רוח הקודש. אומר לה, למה... את עושה משדכת יהודים עם ערבים.
וזה התברר שזה, היא הייתה שטחנית, היה לה משרד בתל אביב. האמא, האמא. האמא. והיא אישרה את זה. אומר הספה שלי, הוא לא הכיר אותם בכלל. ואז הוא אומר, אני עושה שינוי השם, אבל אמא, את צריכה לקבל על עצמך שאת לא עושה את זה יותר. את מקבלת? צעקה, כן, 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 אני מקבלת על עצמי. אז הוא אומר, הייתי שם, עשה את השינוי השם, היא נפלה על הרצפה באותו רגע, היה נראה שזה כסיסה שהיא מתה. נהיה צעקות בלגן שם, אבל אחרי כמה דקות היא קמה לרגליים. להבין ששימות זה לא משחק. הסיפור אמיתי. ועכשיו אני אספר... או, זהו? מתח דוד, יש לו שירותים, כמה יכולים לטפל? עכשיו, עכשיו אני אגיד לכם על משהו אחר, מה שאמרתי לכם, מה שאמר הרב מסטרופקב, ראי, תסתכל טוב ותראה, אני מסתכל ואני לא רואה, אז תסתכל עוד יותר טוב. והרב מסטרופקב התפעל מהדיבור הזה. מה יש בדיבור הזה? בדרכו של הרב קוק אפשר להבין את זה, בדרכו של אנשי החסד, הנביאים הטובים, הרב מברדיצ'ה והרב מבלז והרב קוק אפשר להבין את זה. העין טובה, אברהם אבינו אהרון הכהן, עין טובה. הכתוב, זה אפשר להסביר את זה ככה. למה הכהן, באמת הרב קוק היה כהן, הכהן שזה מידת החסד, למה הנגעים היו צריכים להביא דווקא לכהן? כי הכהן מסתכל בעין טובה. כמו רבי נחמן אומר, אתה אדם לקו זכות, אתה עוזר שיחזיר אותו בתשובה. אומר הרב מברדיצ'ב, נתן עיניו בו ונעשה גל של עצמות. מה העניין? אומר, הצדיק מסתכל באלוקות, בפנימיות. עכשיו, אם הבן אדם הזה יש לו שורש בקדושה, הוא מלא אותו באמת, עם זה שמסתכל עליו בעין טובה, מחפש את המעלות שלו, דן אותו לקו זכות, מחזיר אותו בתשובה. אומר, גם החשברוש היה זבל שבזבלים, אבל היה לו כנראה איזשהו שורש בקדושה, היא נתנה לו לאכול מהשיריים, והיא הסתכלה בו, אלתה אותו, התהפך. אבל המן זבל המלך, שאין לו שורש בקדושה, נתנה לו שיריים, הסתכלה עליו, התחברה איתו וזה, אלתה את הניצוץ וככה הוא מת. כי לא שכח לתקן אותו שהוא יישאר פה. המלכים וכאלה שאין להם שורש בקדושה, ברגע אתה מתחבר אליו, לניצוץ שלו, לפנימיות, אתה גורם שימות. כמו שמסופר לרב משטפנש, זכרונו לברכה, שהיה מישהו שהיה לו בעיה עם איזה שופט, ובא, מה אני עושה עם השופט האנטישימי הזה, אומר, תשחד אותו כמו שהיו עושים כל השנים. אומר, לא, זה אידיאל אצלו, זה לא שייך לשחד. אומר הרב משטפנש, אם כן, צריך להתפלל שיחזור בתשובה. רב גוי יכול לחזור בתשובה? כן. תצא רוחו, ישוב לאדמתו. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד, אז ענייננו, זה הכוונה. הסבא שלי, רב שאול ברכה, רב מקשה, גם כשהיה מידת הגבורה, היה לו חתן רב ליפה פרידמן, שגם כן היה חריף כזה. ופעם הוא ראה אצל חמיב רוח הקודש. הוא רואה על אנשים, מצוות, עבירות, הכל. שואל אותו, איך הסבא... שואל אותו, איך המי יודע? אומר, תסתכל טוב, גם אתה תראה. אז מה הכוונה? למה הביאו לכהן דווקא שיראו את הנגע? כי אם יביאו את זה לאיזה צדיק אחר מידת הגבורה ויסתכל עליו, שיגץ אחד רשע, הוא לא יעזור לו לחזור בתשובה. אבל אם זה נביאים הטובים, הצדיקים של מידת החסד, מסתכל עליו בעין טובה, שנראה מעלת חברנו לא חסרונם, הוא לא השם מסכן, אז עם הראייה הזאת תמלא אותו. לכן הביאו את הנגעים דווקא לכהן, שהוא באמת תחזיר אותו בתשובה, עם עין טובה. זה מה שאומר, תסתכל טוב, רגע, תסתכל טוב, תראה. כי מי שלא מסתכל טוב, לא עושים לו מן השמיים שיראה, כי מהראייה שלו, הוא רק יקלקל. אבל מי שמסתכל טוב, אז עושים, נותנים לו רוח הקודש שיראה את העבירות באמת, ויתקן אותם. כהן הוא מצד החסד? בטח. זה הרעיון שאהרון הכהן הוא בא מלוי מידת הגבורה, והוא נמתק. לכן כתוב גם כן רבי שמעון בר יוחאי אומר, שנו מידותיי. רש"י אומר, הלכותיי. אבל למה באמת אומר, שנו מידותיי? אל תגיד, אני נולדתי במידת הגבורה. אומר רבי שמעון, גם אני נולדתי במידת הגבורה. רבי שמעון היה מאוד חריף. בשורש הוא היה מידת הגבורה, עבדתי על עצמי. כמו הסיפור של משה רבנו, שהצייר וכל הסיפור, כן? כן. מה הסיפור? מותר לספר את זה עוד פעם?
משה רבנו מביא התפארת ישראל לסיפור. שמשה רבנו, כל העולם בתקשורת דיברו על משה רבנו, רבן של ישראל, איזה כוחות יש לו, הופך את העולם. הופך את העולם. אז איזה מלך שהביא מחוכמת הפרצוף, שלח צייר לצייר אותו, הוא רוצה ללמוד אותו. עכשיו הוא הביא את הציור, אומר לו, אתה שקרן, אתה רמאי, אתה לא ציירת אותו, זה לא משה רבנו. אני רואה בבן אדם הזה הכי מושחת שיש. אומר, כבוד המלך, זה משה רבנו, אתה רוצה, תיסע שם ותראה אותו. אומר, אני נוסע לשם. אבל אם זה לא משה רבנו, תמך בראשך. אוקיי? אין בעיה. המלך, הם מרימים טלפון המזכיר של המלך למדבר שם, לא היה קליטה שם, לא יודע, אבל מרימים טלפון למדבר, ואז מרים, כן, יהושע בבקשה, בבקשה מה המצב, יהושע מרים את הטלפון, הגבאי, יש פה המלך הזה, רוצה לבוא לרבנו, אוקיי? יהושע מסתכל בלוח, כל השנה תפוס כבר, עוד שנה וחצי, מה המלך גדול? אז מה המלך גדול? כל המלכים באים לפה, אוקיי? אחרי שנה וחצי מגיע איזה מטוס למדבר, המלך מגיע שם, ואז הוא רואה את משה רבנו, הוא רואה שזה משה רבנו. אומר, משה רבנו, לא נעים לי לשאול אותך, אבל אני מבין בחוכמת הפרצוף שאני אגיד לך מה אני רואה עליך, השם ישמור ויציל. אני אתן לך בדוגרי שלך. אז אומר לו, האם אני לא רואה נכון? אתה רואה נכון, אני באמת נולדתי במידות מושחתות, ולכן אני משה רבנו, כי עבדתי על עצמי. זה לא חוכמה מי שנולד טוב. אז... ספר לדוד על הדוגרי. על הדוגרי. היה רב חיים קניאבסקי נפטר עכשיו, לא היה לו זמן, מאות אנשים באו לקבל ברכה ממנו כל יום, ואין לו זמן להגיד אפילו ברכה והצלחה, אומר ראשי תיבות, בועה. אז פעם איזה הבדרן הזה מאמריקה מגיע, והוא אומר לו בועה, אז הוא היה אוהב להצחיק אותו. הוא אומר לו, אוה, רב חיים אומר לו, תגיד אמן! אומר לו, אוה, ראשי תיבות, אמן ואמן. בכל מקרה, רב חיים היה מידת החסד, נחמד. אבא שלו קודש קודשים הסטייפל, הוא היה מידת הגבורה כזה. הוא גם היה עצבני כי הוא היה חירש שלא שמע וזה. אז הוא היה כזה, אני מכיר בן אדם שהסיפור היה איתו, היה בחול המועד פסח, הוא בא לקבל ברכה, הוא לא שומע. אז היו כותבים לו קוויטלך, כמו שנותנים לאדמו"רים קוויטלך. והוא הגיע ורוצה ברכה. והוא מתחיל לצעוק, מה אתה רוצה? הוא לא יכול להגיד שרוצה ברכה כי הוא לא שומע, הוא לא יכול לכתוב, כי הסטייפל היה מאוד מחמיר בחול המועד, אסור לכתוב. הוא הלך לבית הכנסת, הבן אדם הזה, ריבלין, אני מכיר אותו, והוריד מהבית כנסת ותן ברכה, יש שם ותן ברכה, והביא לו את זה ותן ברכה. הוא צחק וברך אותו. בכל מקרה, הסטייפל היה כזה ידוע לבעל רוח הקודש, הוא היה חריף, צועק על אנשים, יורד על אנשים, ואז הוא מגיע אליו, איזה מישהו יהודי, ספרדי אחד, ואומר לו, שהרב יגיד לי דוגרי, יש לך רוח הקודש או לא? מה זה דוגרי? מה זה דוגרי? הוא אומר לו, יאני בפנים. לקח מקל, אני אתן לך בדוקרי שלך. קיצור, השם יעזור. שכולם... האוה יהיה טוב. כן? האוה. האוה זה טוב, מה? זה אמן ואמן. בועה. כן. בועה, הוא היה אומר, אבל הוא... בועה. בכל מקרה, אני מברך את כולכם ואת כולנו. מברך דבר ראשון, הרב לוי, מורנו ורבנו, רבי יוסף שמעון בן אסתר. אמן. אני אתמול, שהייתי אצלו עם אשתי, לברך ולהתברך, אז ביקש ממני גם כן שאני אברך אותו בברכת רפואה שלמה. אמרתי לו, אני אמרתי את זה בכמה שיעורים כבר, זה ביוטיוב הזה, שאני, ואנחנו לא אני, הכולל דת תורה, לא נותנים לך להתפטר. ההתפטרות שלך זה לא, אנחנו לא מרשים לך. הוא צחק, הוא אומר, הלוואי, אבל אמרתי לו, אנחנו לא מרשים. מבחינתנו אתה לא, אתה ממשיך להיות הרב עד 120. אמן. והרב מזוז יכול לעזור לך, אבל אתה רב העיר. בקיצור, אז לרפואתו, ואני מברך את ביבי נתניהו, שכל שונאיו מבית ובחוץ יפלו תחתיו. כוח. ידבר מגרונו. נכון. ואני מברך את יהודה דואה, שיוכל לנהל את העיר כמו שצריך. ואני מברך את ראש ישיבת אור החיים, ראש ישיבה רבי ירוחם, שיוכל עד 120. ואני מברך את המנהל, לא רבי יצחק, יצחק, שהוא לא רב אף אחד. שיוכל לנהל ביחד איתי, הוא בגיל שלי, בן גילי, אני מברך את כולם, הסבא גבריאל, והצדיק רבי דניאל, איש חמודות, והחבר החדש שלי, רבי דוד, ורבי אייל, שיעשה דברים לעילוי נשמת אבא,
וכולנו וכל עם ישראל, ושאני מברך את כל הערבים שימותו עכשיו. כל שונאי ישראל, כל שונאי ישראל, שימותו עכשיו. כי זה טוב בשבילם גם כן, זה ברכה בשבילם. שונא, כן? הם ימותו צדיקים ככה. אנחנו מברכים אותך בשנה אמן. טובה, מתוקה, משנה זאת, שנה הבאה. אמן. אמן. אני לא ראוגה. שיעזור כתיבה וחתימה טובה ושנה טובה, כל הישוע. שיהיה תוקף לברכה של הרבנו, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונו. אמן. אני הכרתי איזה יהודי צדיק בלונדון, הוא היה תלמיד של הסבא שלי, רב שאול ברכה, רב מקשו. ואני ידעתי שהוא ממש צדיק, אני רציתי ברכה ממנו. אבל הוא לא רצה לברך, כאילו אני איזה אדמו"ר, אני מברך, לא, לא, לא. אז תמיד שאני הייתי מבקש ממנו ברכה, אומר לי כזה, הוא היה חריף כזה, תיכנס לשירותים, תעשה אשר יצר, יהיה לך ברכה. עד שהבין שאני נכד של הרב שלו, אז הוא בירך אותי. כל הישועות.